עוברים עכשיו לריקלין ושוט עם שמעון ריקלין. ערב טוב, שמעון. ערב טוב, כאן מלב תל אביב, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, הגשם מטפס לאיתו דווקא הפעם מדרום, לא באופן רגיל דרום מערב, מאזור הערבה, שיטפונות, זה יגיע כנראה לכל הארץ במהלך הלילה ומחר. אנחנו פה בתוכנית בלב תל אביב, נקווה שלפחות שאנחנו פה, רן רזניק. אהלן, ערב טוב. לא ירד אלינו גשם, ערב טוב, מה שלומך? אהלן, בסדר. תשמע, אני רוצה לדבר איתך לפני שאני מדבר על קורונה ועל עוד דברים, אני רוצה להתחיל דווקא עם רצח רבין. אוקיי. כמדי שנה, בשבוע הראשון של נובמבר, חצי מעם ישראל לפחות נמצא על המזבח, על המוקד. כולנו, כל הימין השם ברצח רבין, מוקיעים אותנו, מסיתים נגדנו. אלדד יניב כתב מאמר נגדי, נגד נתניהו ונגד ינון מגל, שאנחנו בעצם ממשיכים את יגאל עמיר, משהו כזה, אבל אנחנו באמת דוגמה קטנה. כל הימין מסית, כל הימין, למרות שאני באופן אישי גם אפילו עזרתי מפני הרצח. אני רוצה לפני שאתה תגיב, אני רוצה להראות לך סקר מדהים בעיניי, okay. שנדמה לי שמגלי צהל פורסם, אם מוסי בטובה תוכל להראות אותו, שמנו, בוא תראה, סקר. 43% מהישראלים כבר לא רואים את יום הזיכרון ליצחק רבין, כי יום אבל או חשבון נפש כללי. רק 35% מהימנים עדיין מרגישים כמדובר עבורם ביום כזה. כך גם 20% בלבד מהחרדים. עכשיו, אוקיי, אז אני רואה כזה דבר, אני מצטער, אבל לפני שאתה מדבר, אני אגיד לך מי ישם בזה. מי? משפחת רבין והשמאל הקיצוני שלא מוכן, כן, שלא משיטים את ידם. אנחנו, אני אפילו אמרתי שהימין בחלקים מסוימים בהפגנות נגד רבין הגזים. אני אומר את זה. צדקנו בכל מילה, אבל טיפה הגזמנו, התלעתנו. במקום שיהיה פיוס לאומי פעם בשנה, כל עם ישראל מתאחד סביב נושא הרצח ואומר, די לאלימות, השמאל מתעב את הימין. הוא משתמש ברצח הזה כדי להלקות את הימין, כדי לבזות אותו, כדי להגיד, אתה אין לך חלק פה ואין לך נחלה. אוקיי, ריקלין. עכשיו תגיד לי מה דעתך. סיימת לנום. אני לא התחלתי אפילו. נכון. אז אני אאתגר אותך כי אני בשביל זה, כי אני גם חושב שאתה אומר דברי טעם, וגם אתה צודק במידה רבה, ואני רוצה לאתגר אותך. בבקשה. אתה אומר, טיפה הגזמנו, אמרת את זה בלשון... נכון, גם צייצתי את זה. טיפה הגזמנו, זה נגמר ברצח, מה זאת אומרת טיפה הגזמנו? טיפה הגזמנו, אני אגיד לך מה. אני אגיד לך מה. אני ישנתי מול הבית של יצחק רבין, זיכרונו לברכה, עשיתי שם הפגנת שבט. אוקיי. מועצת יש"ע נתנה לי את השמות של הנרצחים, והתקנו אותם כמו שעשו לבגין. ישנתי שם, לא דיברתי מילה. היית רואה את רבין זיכרונו לברכה יוצא כל יום עם לאה, הייתי גם רואה את לאה צועקת עליה, והיה שם הקטעים. אוקיי. אוקיי? אוקיי. מה עכשיו? כשאני הבנתי לתפיסתי שיש מצב שמתחיל להיות סכנת חיים, אני הכרתי... סכנת חיים למי? לרבין? לרבין. אוקיי. אני הכרתי את אחי על הבטחת 90, שם אוקיי. יוד. הוא למד איתי באוניברסיטת תל אביב. ודיברת איתו? דיברתי איתו. אחרי הרצח הזמינו אותי למגרש רוסים. שאלו אותי איך ידעת. אמרתי להם, איך אני ידעתי? איך אתם לא ידעתם? מה זה הגזמנו? למרות שצדקנו בהכל, היינו טיפה יותר מדי בוטים כלפי ראש הממשלה. עכשיו, מה הדבר המדהים? שכשאני מסתובב היום בהפגנות ואני נמצא פה בהבימה ואני הולך לעוד מקומות, זה אותו הדבר ואפילו יותר. אבל הפוך. הפוך, ויותר גרוע. אם שם, בכיכר ציון, שגם שם הייתי, והיו שתיים, שלושה שתלו כרזות שהייתי אומר שהן קצת מוגזמות, כן. היום אני רואה ממסד שלם, אלפים, אני רואה שדמם, דמם של ראש הממשלה ושל שרה נתניהו ושל הילדים שלו מותר, לא רק שלהם, של המקורבים שלהם. אבל ריקלין, ואף אחד לא מתעורר. ריקלין, הדם של רבין הותר. אוקיי, אתה אומר, דמו של נתניהו הותר, הדם של רבין הותר. אז אמרתי, הגזמנו, האם אחרי 25 שנה הגיע הזמן שכולנו נעמוד יחד בכיכר ונגיד די לאלימות. מה אנחנו אמורים לעשות? אני לא רצחתי את רבין והייתי נגד הרצח. כמוני, רוב הימנים, רוב עם ישראל שלא עשה את זה, שגינה את זה, שהיה בן הזה, אני אגלה לך סוד. אוקיי. אולי יעקב נגל, פרופסור נגל שיושב לידי, זוכר את זה. אני אגלה לך סוד שאולי רוב הצופים שלנו הצעירים לא יודעים. הימין אהב את יצחק רבין. בגלל זה יצחק רבין יכל לנצח בבחירות. הימין לא סבל את שמעון פרס וראה בו תחכן. את יצחק רבין, הביישן, הצבר, הביטחוניסט, עם היתרונות ועם החסרונות, ואל תקבלו לי את הפרצופים, אנחנו אהבנו, גם אני, אהבו את יצחק רבין. ידענו שהלב שלו במקום הנכון. עד היום אני חושב שיצחק רבין מהרבה בחינות נגרר לאוסלו, אוקיי. ולא רצה לגרור את זה. רגע,
דווקא אותם אנשים שהיום מדברים בשמו ולא מוכנים להושיט את היד, לא מוכנים להושיט את היד ושנהיה ביחד בכיכר ונדבר נגד רצח ונגד האלימות, אותם הם שנו את רבין ורבין שנה אותם. רבין התעצבן על יוסי שריד באותו נאום בכיכר על האריכות שלו. רבין לא סבל את מרץ. רבין דיבר בלי בגץ ובלי בצלם. נכון. רבין לא סבל אותם. עכשיו נוצר מצב מדהים. שאלף, משפחת רבין, שבאמת הם חוו את הכאב הכי גדול. ואני כותב כל פעם בטוויטר, אני מושיט את ידי. אני אומר לך, היה להם הזדמנות להיות פה נשיא המדינה. אם הם היו באים ואומרים, אתם יודעים מה? הימין הגזים, הנה הימין אומר, אני לפחות לא אומר בשם כולם, מי נגזים? שמאל יגיד, אתם יודעים מה, אחרי 25 שנה, הגיע הזמן שנהיה עם אחד. הגיע הזמן. משפחת רבין יכלה להיות במיינסטרים הישראלי, דליה רבין יכלה להיות פה נשיאה. מה הם בוחרים? כל שנה יש ראש ממשלת ישראל, לבזות אותו, לקלל אותו, עושים שמאל אותו, הפגנה אתמול בכיכר לזכר רבין, לחקור את הצוללות. כן. אם רבין היה קם, הוא היה מה אתם עושים? למה לא להפוך את רבין? אתה אומר לי, רבין היה יותר נתניהו. אני אפילו לא אומר, א', כן. לא, לא בקשר לטענות על... כן, אבל אפילו לא. אני אפילו לא רוצה... מבחינה ביטחונית, מבחינה... ביטחוניסטית ברור, הוא היה רואה אותם, אין לי ספק. אבל אני שואל, אתה בא יותר מהם. אני מנסה להבין, רן, למה קשה להם להגיד, בואו פעם אחת בשנה, נהיה כל עם ישראל ביחד. מה הבעיה עם זה? אלם קרב לי שם... היה פה בום אלכוהולי, עברו פה מטוסי חיל האוויר. אתה יודע, מבחינת... בוא נתקדם. מבחינת משפחת רבין, זה לא נשכח ולא נסלח. לא, לא, רגע. אוקיי, גם מלאכים אוהבים שועית, ומי שאוכל שועית בבוקר, יהיה לו גבה... זה, תקשיב, זה לא רציני, המספרים רק ילכו, ואנחנו נאבד. אירוע של רצח של ראש ממשלה הוא אירוע לאומי. הוא לא אירוע של צד אחד. ואתה אומר לי, חצי עם מתנכר לאירוע הזה כבר. זה כבר פחות מחצי עם. הם מרחיקים את חצי עם. ערב טוב לפרופסור נגל. ערב טוב. אתה רוצה להתייחס לזה? לא, אני מעדיף לא להיכנס לנושאים שקשורים לפוליטיקה. אני חושב שכולם מגנים את רצח רבין. אני לא חושב שיש משהו דבר אחר. ברור, אין אפשרות אחרת. בוא נתקדם. יאללה, בוא נתקדם. אתה מפרסם מאמר לגבי הבחירות בארצות הברית והמשמעות שלהם לגבי הסכם הגרעין עם איראן. אתה דווקא מפתיע, אתה אומר אם ביידן יעלה לשלטון, שנייה, תן לי, זה די ברור מה הוא יקרה, אבל דווקא טראמפ עשוי להיות לא צפוי. אני או עלול. אני אומר עוד פעם, אנחנו לפני בחירות מאוד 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 קריטיות, גם לארצות הברית, אבל גם לישראל, באופן מי שתלוי בארצות הברית בדברים מסוימים, נושא המלחמה בגרעין האיראני בהחלט יתפוס מקום. אנחנו חייבים לוודא שהוא יתפוס, כי גם ביידן וגם טראמפ, אם תיתן להם עכשיו לכתוב את סדר העדיפויות שלהם, אז אם אתה זוכר את הפגישה בין פומפאו לבין נתניהו, שאלו את נתניהו מה הנושאים על הסדר, הוא אמר איראן, איראן ואיראן. איראן, אם כן. תשאל עכשיו את ביידן ואת טראמפ מה הם הנושאים אצלם על סדר היום, הוא יגיד לך סין, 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 אחרי זה קצת רוסיה וצפון קוריאה, ובסוף מגיע איראן. מה זה אומר? שאולי אנחנו אומר, לא כל כך חשובים, ואולי אנחנו מפריזים בחשיבות של הבחירות? עוד פעם, הפוך. מה זה אומר? זה אומר שבנושא האיראני, שהוא חשוב לנו וחשוב למפרציות שעכשיו עשו איתנו שלום, חלק מהסיבה שהם עשו שלום זה האויב המשותף האיראני. מה זה אומר? אם ביידן יבחר, אנחנו רואים את ניירות העבודה של יועציו, הם משתמשים, חוזרים להסכם הגרעין. הם משתמשים באותה שפה של 2012-2013, אותם טעויות שהיו אז. דרך אגב, זה לא מפתיע. כמעט כל האנשים שהיו אז נמצאים גם היום בצוות העבודה שמכין לו את הניירות. כמה זה רע לישראל חזרה כזאת להסכם הגרעין? רע מאוד, רע מאוד. אני תכף אתייחס לאותם ישראלים לשעבר שמציעים כל מיני הצעות שמעוררות בחלחלה. אני אומר שוב, חזרה להסכם הגרעין, צריך לזכור שטראמפ אמר, the worst deal ever, ההסכם הגרוע ביותר. ביידן אומר, אני קודם כל אחזור, נראה שהוא עומד להציע לאיראנים הסרה מהירה של סנקציות, רק כדי שיבואו לשולחן, בלי שיתנו שום דבר. זה היה רע מאוד ב-2012-2013, זה יהיה עוד יותר רע עכשיו ב-2021. הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, אחרי כל ההפרות של איראן בשנים האחרונות, אחרי כל מה שהבאנו מארכיון האטומי, עדיין, למרות שהם כבר יודעים את ההפרות, יודעים את זה, אוקיי, עכשיו האיראנים שחקו בקלפים יפה, נתנו להם לבוא לבקר באיזה משהו, הצליחו לדחות את כל ההחלטות לאחרי הבחירות. טראמפ, אנחנו שמענו אותו מדבר כשהיה את הסכם השלום, את הטקס עם האמירויות ובחריין, אני רוצה לעשות דיל עם האיראנים. הוא איגר לעשות דיל עם האיראנים. מה הסכנה? יש לנו את תוכנית 12 הנקודות של פומפאו. היא חייבת להיות
הסמן הימני, מה שנקרא גולדן רולס, כללי הזהב שעל פי הם הלכו. 12 הנקודות זה אותם שלושת הלאב. שם אמרת 12 נקודות, איבדנו את כל הצופים שלנו. אוקיי, לא. לא, אל תעשה לי עכשיו 12 נקודות. אני לא אומר 12, אני אומר, שלושת הלאב זה אומר לטפל מהשורש בבעיות הסכם הגרעין הישנות. לא העשרת אורניום, לא אמצעי נסיעה ולא מערכת נשק ולא פלוטוניום. שום דבר. לא דיברת על טילים. אמרתי, אמצעי נסיעה. אמצעי נסיעה. יש שלושה דברים שצריך להגיד. רגע, פרופסור נגל, תלך איתי. כמה המצב קשה של איראן היום? מאחד עד ביבי נתניהו. המצב של איראן מאוד קשה כלכלית, והסכנה שאני בדיוק מדבר עליה, היא שבדיוק כמו שהיה ב-2012, שהם נהנקו תחת עול הסנקציות. היום המצב קשה, הריאל נופל בעשרות אחוזים. את ההפגנות הם מונעים מכיוון שהם נוקטים ביד קשה. אנחנו, העולם, ארצות הברית, האירופים מזמן כבר עושים את זה, מסוגלים, יכולים לטעות ולחשוב, בוא נגמור משהו מהאיראנים, יהיה בסדר. ובמקרה של... ואתה אומר, לא יהיה בסדר. במקרה של טראמפ, הוא יכול לבוא להגיד, בוא נעשה הסכם חדש, אני אעשה הסכם יותר טוב מאובמה, יקחו את ההסכם הזה, אני אעשו בו כמה תיקונים, more of the same, והוא גם יכול אחר כך עוד לבקש מהישראלים לבוא ולתמוך, ללכת לסנאט, לבקש רוב של 67 סנאטורים, ועוד להפוך את ההסכם הזה לאמנה, לטריטי, שזה דבר גרוע מאוד. לכן, אנחנו עושים את כל מה שצריך, אנחנו, אני מניח שגם ממשלת ישראל, גם מי שמבין... מה זה אומר? מה אנחנו צריכים לעשות? בדיוק, צריך לוודא שקודם כל האיראנים יחזרו לשולחן המסע ומתן מתוך הבנה שיש עליהם איום צבאי אמין. האיום הצבאי אמין הזה בעיקרו חייב להיות איום צבאי אמריקאי. אני לא חושב שעכשיו טראמפ מכין תוכניות לתקיפת הגרעין האיראני, אבל האיראנים צריכים להבין שאם הם לא ישתתפו פעולה, ימשיכו לאפר את ההסכם כמו שהיה, לרוץ ריצת אמוק לכיוון הפצצה, וטראמפ, אני מאמין לו שאומר שהוא לא רוצה שיהיה פצצת גרעין לאיראן, חייבים לוודא שמטפלים בבעיה הזאת מהשורש, וזה לא עומד להיות העדיפות העליונה הראשונה, לא של טראמפ ולא של ביידן. עם ביידן אנחנו יודעים מה יקרה, עם טראמפ צריכים לוודא שאנחנו יודעים מה יקרה, ויקרה משהו טוב, ולא יקרה משהו רע. התייחסות קצרה שלך לגבי המטוסי F-22 שלי, חורה. ישראל תקבל כדי לשמור את העליונות של המעל. אני לא יודע מי המציא את ה-F-22 הזה. אני קורא פצצות חודרות בונקרים. אני אומר דבר אחד, כבר עשינו אותו עוד בעבר. אל תבקשו דברים שאי אפשר לקבל. אני חושב שישראל, אני מאמין ואני מכיר את מי שהולך ועושה את השמירה על היתרון האיכותי שלנו, על ה-QME. הדרך, מה שמבקשים עכשיו, זה לקבל הלוואות, להאריך את מה שנקרא DPP, את ההלוואה שמאפשרת לנו לרכוש F-15, F-35, מתדלקים, מסוקים, V-22, שזה החלום. דברים כמו F-22 שהם מאוד יקרים, ארצות הברית הפסיקה לייצר אותם שבכלל הוא יצא מקו הייצור. ב-2011. דברים כמו פצצות חודרות בונקרים שצריכים בשבילם מטוסים כמו B-2, B-52 שבכלל לא יכולים להיות בישראל. או מישהו חושב, נשים את זה באיזה הרקולס, בוא נראה את הרקולס, זה מגיע לטהרן. בוא לא נשגה באשליות, בוא לא ניתן לגופים מסוימים לעבוד קשה בארצות הברית. לעשות עבודה... יש לישראל תוכנית תקיפה טובה נגד איראן? אני אגמור את מה שאני רוצה להגיד, בחדר אני אענה על... אני כנראה לא... לדעתי אתה לא תענה. אז למה אתה סתם אומר? אני רק אומר, בוא נעשה סוף מעשה במחשבה תחילה. בוא לא ניתן לאנשים בארצות הברית, אנשים טובים, חכמים, ראויים... הנקודה מובנת. לא, לעבוד קשה. יפה. לתת לנו אישור לעשות דברים, רק שנייה, אין לי כסף בשביל זה ואני בכלל לא רוצה. פרופסור נגל, האם לישראל... לגבי טיפול בתוכנית הגרעין האיראנית. האם לישראל יש תוכנית? ישראל יכולה לשמור על עצמה ולהגן עצמה בכוחות עצמה. אם היא תגיע למצב שבו היא צריכה לעשות את זה, היא תדע לעשות את זה. אני לא חושב שצריך להגיע למצב הזה. מי שצריך לטפל בגרעין האיראני, זה ארצות הברית. יש לישראל את היכולת לטפל. שאם ישראל תצטרך לטפל, היא תוכל. היא יודעת לעשות את זה. אני חושב שהיא לא רוצה. יש לנו דברים אחרים לעשות בתקציב המקובץ של מערכת הביטחון, במיוחד אחרי הקורונה. חלק מהתקציבים שחשבנו שיגיעו לתוכנית הרב שנתית תנופה, כנראה לא יגיעו. אני מקווה מאוד שלא יקוצץ. היה חסר לי דבר אחד במאמר שלך, מי בסוף לסיכום ינצח, טראמפ או ביידן? לא הבנתי בסוף 12 נקודות מה... הנבואה ניתנה לשוטים. אמרתי לו את זה, אמרתי את זה לרסקי. הנבואה ניתנה לשוטים. אמרת שהנביאה ניתנה לשוטים או שהוא לא יענה? מכיוון שלפני 4 שנים טעיתי. מה אמרת? אני אמרתי שאין ספק שקלינטון תנצח, וטעיתי. אז עכשיו אני לא מתכוון לאמר או להגיד... אני רוצה לספר לך על הצופים. אני חושב... כן?
שתמיד שאומרים על, על טראמפ, אתה יכול להגיד, the most expected thing about Trump is going to be expected. unexpected. אני חושב שהבחירות האלה, יש סיכוי שהם יהיו unexpected. אבל אני לא... שוב. אבל אני לא ממש, ממש, ממש לא הייתי... פרופסור נגל, לשעבר ראש המל"ל בפועל. בפועל. יפה מאוד. אתה תלמד בסוף. וטסנו ביחד הרבה. עשינו אפילו קידוש באוסטרליה ביחד. זה נכון. אפילו שמעת דבר תורה קטן שלי. אבל ממש קטן. אנחנו נצא לפרסומות, אחרי זה נדבר קצת על קורונה. תודה רבה. אל תוכלו לשום מקום. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. חזרתם עלינו, אנחנו כאן בכיכר הבימה בלב תל אביב עם רן רזניק המצוין, שהפעם לא יהיה דידקטי. נראה, ננסה. אוקיי, בואו נתחיל לדבר על קורונה. היום פריצת דרך לכאורה, מתחילים לעשות ניסיונות בחיסונים, בחיסון ישראלי. כן, חיסון ישראלי של המכון הביולוגי. בנס ציונה. בנס ציונה. הנסיינים הראשונים בהדסה עין כרם, שיבא תל השומר, קיבלו את החיסון תוך כמה ימים. שלומם בינתיים בסדר, okay. שום תופעות מיוחדות. תגיד, זה נכון שחלק מקבלים פלציבו? כן. חלק שמעת על הסיפור של מי שקיבל פלציבו ומת? לא. כן, היה ניסיון כזה, תקשיב, זה נכון, משהו מדהים. כן, אבל זה יכול לקרות. זה משהו מדהים. לא, זה יכול לקרות. מרוב לחץ, כלומר, המנטלי... לא, וגם מדברים אחרים, לא. המנטלי, תקשיב, זה דבר גם מדהים. גם מנטלית וגם מדברים אחרים. זה אומר אחרים, בסוף לא, כמה המנטלי יותר לי. חזוק מהפיזי. מישהו מת... מפלציבו, אתה כל... אבל לא, אבל למה זה מצחיק? אתם, מה קורה לכם? סליחה, אנחנו פוגעים, סליחה. לא, מפני שאנשים... זה מדע, אתה צודק, אסור לצחוק. לא, זה לא בגלל שזה מדע, צריך לצחוק למדע. אה, תודה. מפני ש... בקיצור, אתה צודק, אנשים יכולים למות גם שהם קיבלו פלציבו. מה הסיכוי שבאמת עד הקיץ יהיה לישראל חיסון? אגב, תשאל אותי את השאלה הזאת. מה הסיכוי? אפס. אוקיי. אני טוען שזה 30%. אני אגיד לך למה אני אומר אפס. אז הוא אומר שהסיכוי... אני אגיד לך למה אני אומר אפס. כי גם אם באופן תיאורטי יהיה חיסון בקיץ, מכיוון שאנחנו לא יודעים כמה זמן החיסון יחזיק מעמד, כנראה שאנחנו נצטרך תוספי חיסון לאותו חיסון. ובלי קשר לרטיות שיש לנו מזה שהחיסון לא עובד על אנשים שמנים, ולא אנשים שמתחילים באות גימל, ופעם ביקרו בקריית אתא, ואכלו פלאפל בהם חודשיים. רגע, היום התחיל... חביבי, עובדים פה על כולנו בעיניים. לא, מה פתאום? אתם. האם יצטרכו עוד חיסון? לא, תכף תגיד שהשמאל עובד על כולם. לא, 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 יש דברים שגם הממסד עובד. נכון. לא, לא, זה בסדר, השמאל עובד עם הממסד. נכון. אז השיתוף פעולה ביניהם לפעמים הוא בעייתי. נכון. כשהתקשורת עובדת עם הממסד במקום לבקר אותו. נכון, ובשבילך זה לחם, תקשיב רגע. בשבילי זה הלחם וזה הלחם קיומי, אחרת מה הייתי עושה פה? רגע, רגע, רגע. Okay. שני נסיינים ראשונים, אם לא יהיו להם תופעות לוואי כמו שהיו עד עכשיו, אם הכל ילך כרגיל, יתחיל ויגדל ויגדל ויגדל, עד 30,000 נסיינים בארץ ובעולם, והתכנון שלהם, אם הכל ילך לא לפי הסיכוי שאתה חוזה, אז ביוני-יולי אמור להיות חיסון, אז האמת שבאמת הסיכוי נמוך. וגם רגע, גם בעולם הסיכוי נמוך. למרות שיש הכרזות בבריטניה ובארצות הברית על חיסונים, הסיכוי לכך נמוך. ואני אסביר לכם, צופים יקרים, למה זה נמוך. כי אנחנו עוד לא מזהים ממש את הקורונה, והיא מתפרצת לנו כל פעם מקטע אחר. נכון. ובמקום שהממשלות בעולם מפחדות מכאוס, והם לא רוצים להגיד שכנראה סגר שלישי, ואולי גם סגר רביעי, אגב, בכל העולם. כן. בכל העולם. לא משנה מי כותב ספר ומי לא, וכל הפטנטים שיש, אנחנו נצטרך, כי יכול להיות שהקורונה, ופה יארגו אותי אחרי זה בטוויטר, כמו שאני רגיל, נו. יכול להיות שהיא משהו אפילו פילוסופי, כלומר, היא באה לעשות תיקון בתפיסת העולם שלנו, ואנחנו שוב, בבום טרח, לא, רוצים לנהל את העסק. לא, אז אני אגיד לך... במקום לנסות לטיפות טיפה צנועים, ולנסות להבין מה היא אומרת לנו. אז אתה מבין מה אני אומר? בהחלט אני מבין, רק אני אגיד לך למה זה קשה לי. אני ארוג אותך לפני שירגו אותך בטוויטר. אתמול אמר בוריס ג'ונסון, כשאנגליה נכנסת לסגר השני שלה, הכללי, כי כבר ווילס וסקוטלנד נכנסו, כל בעצם המלכה המאוחדת נכנסות או נכנסים לסגר, הוא אמר שהטבע חזק מאיתנו, הטבע הקיום חזק מאיתנו, זה מעניין. נכון? זה באמת פילוסופי. אבל... ראית את הסדרה זו? כן. סדרה מדהימה. כן. תראו את הסדרה הזו, מישהו מעוניין. אבל... משפט אחרון, כי יש לנו מישהו שהגיע מתוך הרשתות, הוא יצא כמו איזה סרט. הוא יצא מהרשת, אבל קשה לי להתייחס לזה כפילוסופי, כשמתים כל כך הרבה, כל כך הרבה... זה לא קשור. ישראלים ובכלל. אתה יודע, כל הפילוסופים הגדולים תמיד דיברו על משמעות החיים, ואנשים פה מתים וחיים. עוד מילה אחת נשארה, אני רוצה להגיד. מילה. כן, משרד... אבל נשאר איתי, כן. משרד הבריאות.
משרד הבריאות סוף סוף הורה על הקמת ועדה שתבדוק את כל רמת ואיכות הטיפול של חולי הקורונה בישראל. 30,000 ישראלים הושפזו בבתי חולים, ב-30 בתי חולים, אבל באותה נשימה, אולי נדבר על זה בהמשך, נדבר בהמשך. מנכ"ל המשרד הורה פרופסור חזי לוי שכל ממצאי הבדיקה של הוועדה יהיו יוסתרו מהציבור לעד, מדהים. כולל מהחולים ובני המשפחה. כי היו שמועות של האחרונה הם קצת מזייפים. אנחנו, לפני שנעבור, נתחיל עם הרשתות, אני רוצה להראות לכם סרטון על כלב קטן. בבקשה. יש לנו מוסי? את הכלבון? לא, לא הכלב מאחורה. פה. טוב, אין לנו. ג'ו ביידן. אז זה יהיה ג'ו ביידן? דקורה. What do you think of Trump? Yeah? What do you think of Trump? Yeah? Pretty good, huh? You like that guy, huh? Trump! Trump! Joe... Hey, Joe Biden. Trump! איתי צימר, ערב טוב, מומחה לרשתות, בסדר? צמיר. צמיר, סליחה. אתה יכול לקרוא לי צימר, מה שבא לך. אני קצת... צימר זה היה השם הקודם, אני כבר בדקתי. מה לך על צימרים? אני מבין, פותחים אותם אותו, זה בסדר, דבר. טוב, תשמע, זה סרטון שרץ ברשתות. אם אני מסתכל ברשתות, האם אני יכול לנסות לנחש מי באמת מוביל לפי קליק בייטס, לפי לייקים, לפי פרסומים, לפי... יש לי איזה מושג? כן, אז תראה. יצא לך לראות הרעיון שטראמפ חתך באמצע? ב-60 מיניץ? כן, שהקם, הוא קם והלך. שמעת איזה משפט הוא אמר לפני שהוא קם? תזכיר לי. אלמלא הרשתות החברתיות לא הייתי פה היום. נכון, לא הייתי פה. יופי. המשפט הזה זה משפט מפתח. מה שקורה ברשתות החברתיות זה שטראמפ פשוט שולט בזירה הזאת ללא מצרים. אוקיי. ואם אתה רוצה, אתה הרי מחפש אינדיקציות, נכון? נכון. אז מי שעובד יותר טוב, זה לא שאלה בכלל. זה קל, יש לו הרבה יותר ניסיון, הוא מכיר את הזירה, הוא משקיע שם, הוא פורס מדיה, הוא מתרגט, בדיוק מגיע. נדמה לי שיש לו גם יותר עוקבים. יש לו נכסים מצוין, יש לו נכסים דיגיטליים, הרבה יותר ותיקים ועשירים מג'ו ביידן. פה אין שאלה. איפה הוא מעניין אבל עוד להסתכל? בדיגיטל. למשל, יש את הכלי שנקרא גוגל טרנדס, שזה מראה כמה חיפושים, מה נפח החיפוש אחרי ג'ו ביידן, מה נפח החיפוש אחרי דונלד טראמפ. ומה זה מראה גוגל טרנדס? יפה, אז גוגל טרנדס מ-2004 חזה את כל... מה זה חזה? מה שהוא הראה ביחסים בין המועמדים, זה מה שהיה בסוף התוצאות. אז מה עכשיו? תן לבנות המתח. לא, אני לא מתאפק. יפה, אז קודם כל, הפער הוא... קודם כל, טראמפ מוביל. זה דבר ראשון, טראמפ מוביל. דבר שני, הפער הוא גדול. וואו, ודבר שלישי, הפער גדל. זאת אומרת, אם מסתכלים עכשיו... רגע. לא עוד שאתה... כן, בוא'נה, אתה פה... זה. לא עוד שהפער גדול, אתה אומר, ככל שעובר הזמן, הפער גדל בגוגל טרנדס לטובת טראמפ מול ביידן. אני אומר שבשבוע האחרון אנחנו רואים שטראמפ יוצא מהשבוע הזה הרבה יותר טוב ממה שהוא נכנס אליו, ואפילו אם תסתכל על פנסילבניה, למשל, או על מדינות המפתח, אתה תראה שהאינדקס הוא דומה. כלומר, גם שם... על טראמפ, ושוב, צריך לסייג את זה. בוא נדבר, מדינות המפתח זה פנסילבניה, אוהיו, נדמה לי, ויסקונסין, מישיגן, שזה 10, 10, 16, 18 ו-20. פנסילבניה זה 20, ו-10, 10 זה מיניסוטה וויסקונסין, וכמובן פלורידה, ש-29 כמו ניו יורק, 29, 29. תנו לי לעשות דאווין וג'ורג'ה. לא רציתי. נדמה לי 11 או 16. לקחת את השידור. נפה ב-5. ואריזונה נדמה לי 11 או משהו כזה. אוקיי, אז אתה לא... אז מה קורה שם באמת? אז זה, הבנתי אותך. אז אוקיי, אז לא עשיתי... א', אפשר לבדוק ואין בעיה, אתה רוצה לשלוח... לא, זה נורא מעניין. מה שנקרא, נדבר בוואטסאפ, אבל הסתכלתי על פנסילבניה, כי אני יודע שזה כרגע מאוד מעניין מה קורה ספציפית שם. אז הסתכלתי בכללי, וחשוב, עכשיו סקר, ברור. זה לא מדגם, זה לא זה מייצג. זה טרנד, כמו שאתה אמרת. זה רק טרנד. אבל זה זיהה נכון. אבל זה זיהה נכון מ-2004, שזה שנת ההקמה של גוגל טרנדס, ועד היום את כל מערכות הבחירות בלי טעות. כלומר, מי שהוביל ביום העין, ניצח בסוף בבחירות, וזה לא אומר שזה יקרה גם הפעם. לטראמפ יש כמה יתרונות מובהקים על פני כל המערכות בחירות הקודמות, וזה בדיוק... כי הסקרים כמובן אנחנו יודעים, נותנים דוגמה אחרת לגמרי. נכון, וזה בדיוק קשור למה ששאלת אותי בתחילת הדברים, מי יותר חזק בסושל, אז יש קשר הדוק בין זה שטראמפ שולט בסושל, לבין זה שהוא מוביל את השיח ואת החיפושים בגוגל טרנדס. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, באמת כאדם שנמצא בדמוקרטיה, אתה מרגיש קצת חוסר נוחות כשאתה שומע שפייסבוק וטוויטר חוסמים סיפורים על אנטר ביידן? כי אותי זה פשוט מדהים.
אני מכיר אנשים שפשוט, אתה יודע, אסור לדבר על זה. אוקיי, זה פייק, לא פייק, רוסיה או לא. אני סומך על דוקטור גדי טאוב, הוא נאמן עליי, הוא איש תותח והוא אומר... לא, אבל רגע, אני אתגר, אני אתגר אבל למה אתה איתו חוסמת? לא, אבל שנייה, אבל הוא חוסם גם עוד דברים. אולי כי הם יודעים מה שאתה יודע? אבל ריקלין, הוא גם חוסם דברים שאתה רוצה שהוא יחסום. אני לא מבין את זה. לא, אני לא רוצה. הוא חוסם הכחשת שואה, זה לא חדש שהוא חוסם הכחשת שואה? הוא לא, אני לא... הוא חוסם הכחשת חיסונים לפני הקורונה. אני לא... היה עניין גדול עם הכחשת חיסונים לפני הקורונה. אני לא ראיתי שהוא חוסם אלימות, והוא חוסם קריאות לרצח, הוא לא חוסם. וסיפור על הנטר ביידן. הכחשת שואה זה לא טוב שהוא חוסם? אני בעד, שואה זה מעל הכל בעיניי. קודם כל, זה שהוא הפסיק לחסום אותך, זה כבר נקודת זכות לטובתו. האמת שזה נכון. לא, איך הוא לא חוסם אותו, אתה מתכוון? לא, כי היה פה סיפור. נכון, בפייסבוק, כן, כן. אחרי זה נעשה קטשאפ. נכון. אבל מה שרציתי להגיד זה ש... בטוויטר עוד לא חסמו אותי. פעם הקודמת ש... חכה. פעם קודמת שנפגשנו, אמרנו שטראמפ, אמרתי לך שטראמפ ירה בציפור כדי להביל את הנשר, להפחיד את הנשר. אז הנשר ניבל. מה אני רוצה? הנשר זה פייסבוק. הציפור זה טוויטר. הנשר ניבל. אלמלא מה שטראמפ עשה אז, עם המשחקי האהבה, שנאה, החונק ו... פייסבוק היו קוראים אותו עכשיו. היו קוראים אותו, ובזכות זה שהם... תגיד, אתה איש ימין? אני איש מרכז ופרגמטיות. תשובה מחמקת. יש פה תרגום בקהל? מה זה איש מרכז ופרגמטיות? תרגום בגוף הסרט. בקיצור, אתה מאמר שטראמפ... אני באתי ליהנות. אתה מאמר שטראמפ מנצח? אני לא מאמר שטראמפ ינצח. אם אתה באת ליהנות, אתה איש ימין, כי בשמאל לא נהנים. תקשיב, אנחנו עושים משדר מיוחד ביום שלישי בערב. ינון מגל, אראל סגל ואני נוביל בין 9-12 בלילה, ואני אומר לך, מוסי, תסגרי אותו, הוא אחלה. יונתן כבר דיבר איתי, זה בסדר. באמת? מעולה. אתם עובדים מהר. פרסומות תוך שנייה, תראה מה זה. חברים, שמענו בשורות לרעות. פרנסה, תוך דקה אנחנו חוזרים. להתראות. תודה. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב, ואיתנו נמצא ארכיאולוג חופי ירושלים. אחד מהחופים הגדולים בשנים האחרונות. אלי שוקרון, אלן, ערב טוב. אלן, ערב טוב, ערב טוב. נתחיל איתך ישר, מה לאפולו ולירושלים? אפולו לכאורה אל יווני... מה הוא עושה בירושלים? כן, זו שאלה מאוד מאוד מעניינת, וגם אנחנו שאלנו אותה כשמצאנו את הממצא המאוד מיוחד, גמא זה חותם מהתקופה הרומית, שזה מאוד מאוד מעניין, כאילו מה עושה חותם בירושלים, ומצאנו את זה בתוך תעלת הניקוז, והתיירוך של החותם... תעלת ניקוז איפה? מתחת לקשת רובינסון, בצמוד לכותל המערבי, כלומר, הכי קרוב להר הבית. קשת וילסון זה הקרובה יותר קשת... לכניסה לשאר ההשפעות, וקשת... לא, קשת וילסון היא... היא הפנימית. היא הפנימית יותר. וקשת רובינסון זה ממש ליד הארמון של בית אומיה. בדיוק, בדיוק, okay. בדיוק שם. מה שמעניין הוא, מה עושה אפולו בירושלים? אנחנו מדברים על אפולו ומתארחים את זה למאה הראשונה לספירה. הנה, אנחנו רואים תמונה, כן. ואנחנו מדברים על אפולו כאיזשהו אל יווני. ומה עושה אל יווני? בירושלים. בירושלים, כשבית המקדש על הר הבית. קיים, כן. קיים על הר הבית. ומה שמעניין הוא שאנחנו מעריכים שזה מישהו יהודי, ענד את הטבעת עם הגילוף של אל אפולו, עם הדיוקן של אל אפולו על הטבעת. יהודי ענד את ה... יהודי ענד את הדיוקן של אפולו על אצבעו, ושימש, וזה שימש לחותם, שהוא השתמש לזה חותם. ולמה יהודי? כי אנחנו מכירים, למשל, בער הצופים, למשל, אתה יודע, לפני הרבה שנים חפרו שם מערת קבורה, ובתוך אחת מהגלוסקמות מצאו גם חותם של אפולו. בתעלת המקוז מצאנו עוד חותם של אפולו, במצדה מצאו שתי חותמות של אפולו. האם אפולו זה טרנד, זה כמו שהיום יהיה לי כוכב כדורסל על האצבע, או שזה משהו פקידותי מנהלי, כלומר... לא, זה לא משהו פקידותי מנהלי, אני לא חושב... אני רוצה לראות שאני חלק מתרבות המערב? משהו כזה. זה הנה, דברים שרזניק מבין בהם. רזניק. נו מה? אתה למדת ארכיאולוגיה, לא ריקלין. תשמע, אנחנו מדברים... הערתי אותך. לא, הוא לא העיר אותי, זה הייתה אמורה להיות פחמה שאני... לא, אני אגיד חלק מתרבות המערב, אנחנו בתל אביב. נכון, נכון. אנשים רוצים ללכת עם אפולו, זה כמו שהם הלכו עם לא יודע עם מי. נכון, הוא לא האמין באפולו, הוא לא הלך למקדש של אפולו, הוא נמצא בירושלים, הוא הלך למקדש בהר הבית. אבל הוא הסתובב לו אפולו... אנשים הדתיים, הפרושים, האנשים החכמים רואים מישהו הולך עם אפולו. כן, אבל אפולו... זה לא מדליק אותם? זה לא אומרים, היי, שיקסה. אני לא חושב שזה ידליק אותם.
כי היו כל מיני קבוצות בירושלים באותה תקופה. היו פרושים וצדוקים ואיסיים וכל מיני גופים כאלה ואחרים, וכל אחד אימין... היו הרבה איסיים בירושלים אגב? לא. היו איסיים בירושלים. היית איזה שער הם היו? שכחתי כבר. שער איסיים זה בהר ציון. כן, אוקיי. אבל זה לא העניין... איפה שדוד המלך לא קבוע, אבל... כן, אסור להגיד את זה. אבל העניין הוא שהם האמינו לא בתור אל אפולו, האמינו בסגולות של אפולו. למשל, הסגולות של אור... תואר, רפואה, הצלחה. מי לא רוצה שיהיה לו הצלחה בחיים? מי לא רוצה שיהיה לו רפואה טובה? אבל זה לא עבודת אלילים. למה? רק תגיד לי, מי ששם חמסה היום ומסתובב בחווה ירושלים. הוא לא עובד אל מסוים. נו, אבל הוא לא. אבל גם פה הוא לא עבד את האל אפולו. הוא השתמש בדמות של האל אפולו להצלחה. אני רואה אפילו את רזניק ניסה. לרפואה. אני רואה את רזניק כבר כאן. נשמע, לרפואה, תחשוב על זה, לרפואה. היו עוד אלילים מהפנתיאון האלילי? לא, חוץ מאפולו, לא. רק אפולו. במאה הראשונה לספירה, רק אפולו היה, בוא נאמר, רק חותמות של אפולו נמצאו בירושלים במצדה, לא נמצא לא זאוס ולא אפרודיטה ולא אלים אחרים. דוקטור אלי שוקרון, תודה רבה לך. אנחנו צריכים פשוט להכניס את מאיה, אנחנו נעשה את עצמנו תוך כדי מדברים, אתה ואני. בהחלט. כי יש פה חילופים. תודה רבה. להתראות, ביי ביי. אז בואו נעשה את עצמנו מדברים. כן. בואו פשוט נדבר, אפילו לא נעשה את עצמנו. מאיה, תשב בינתיים, אפילו לא אמרת לי כלום. שכחתי להגיד לך, אני אגיד לך, תורה עד שהיא יושבת, שבבחירות הקודמות, המאבק האסטרולוגי בארצות הברית היה בין מזל תאומים למזל הקרב. אוקיי. טראמפ הוא מזל תאומים, והילרי קלינטון הייתה מזל הקרב. לא תאמין. הבחירות האלה זה אותו הדבר. שוב תאומים מול הקרב. מול הקרב? כן, תודה בעד מי אני. ברור. איזה מזל אני? תאומים? תאומים, ברור. טראמפ, תאומים? תאומים, ברור. ניחשתי. איזה מזל את? בתולה. אוקיי, ביקורתית. יפה. דוקטור מאיה גז, מומחית לתרבות צרפת. גז. שלום, שלום וערב טוב. מה נשמע? תשמע, פה קורונה, בפריז סגר קורונה ורציחות. האם הנשיא מקרון מתחיל קצת להוריד את הטון וקצת להתחיל להגיד אני מבין את האוכלוסייה הצרפתית, מתחיל קצת לחזור בו אחרי שהוא מבין שזה מעורר את מה שזה מעורר? אגב, לא רק בצרפת, בעוד מקומות שגרים בהם מוסלמים. לנשיא מקרון אין מה לעשות, בגלל שהנשיא מקרון לא יכול להזיז טנקים ממקום למקום, לסגור שטחים, לכבוש שטחים, לשחרר שטחים. מה שהוא עושה זאת קוסמטיקה. מה הוא עושה? קוסמטיקה. אבל למילים יש, למילים יש ערך. יפה. למילים יש ערך, אבל הוא יכול לעשות נו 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 למוסלמים, ולהגיד להם... או להתנצל טיפה, או להגיד, תראו, אנחנו לא רוצים, שרלי אבדו נדמה לי, נכון? זה שמה, אנחנו לא באמת התכוונו, את יודעת? ואני מתחיל להרגיש שהוא טיפה... בהתחלה הוא קצת היה יותר תקיף, תקני אותי, ועכשיו הוא קצת... החוק בצרפת הוא שכל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. האם הם היו חייבים שוב לפרסם את הקריקטורות של מוחמד? לא. אבל עצם העובדה שהם עשו את זה, הם לא פעלו בניגוד לחוק, והם אומרים, זאת זכותנו, וזה המתווה. האם האוכלוסייה הצרפתית במאבק הזה, היא נמצאת עם הנשיא מקרון ועם השבועון, או שהיא אומרת, צריך להתחשב במוסלמים, תפסיקו עם זה. מה הרוב? אז באמת, הארכי הגמון של טולוז אתמול אמר, אפשר לעשות מה שרוצים, אבל חבר'ה, לא צריך להגזים. לא צריך מה? להגזים. להגזים. הוא אומר את זה כי בעיקר מתקני כנסייה. נכון. נתקפים על ידי המוסלמים כ... כן. תראה, מצד אחד יש לנו מדינה שהיא רפובליקה דמוקרטית, שאפשר לעשות בה מה שרוצים על פי חוק. מצד שני יש אוכלוסייה שנפגעת מזה, ובאמת נעלבת. בארץ זה לא היה קורה, בארץ לא היו מנופפים להם את זה מול הפרצוף. נדמה לי שבארץ יש כמה אוכלוסיות שמותר לעשות את זה עליהם, באופן קבוע, מותר לצחוק על חרדים. עושים מהם, יש קריקטורות שנוגעות באנטישמיות נגד חרדים, גם נגד מתנחלים. אני ראיתי בארץ נהדרת איך לוקחים את השרה אילת שקד, זה ערוץ 20, אז אני לא אגיד מה עושים לה שם. רגע, אני לא דברים מאוד חמורים. לא הבנתי, רגע, לא הבנתי, מה אתה משווה פה? אני... סטירה? סטירה אתה משווה? שימו לב, צפים יקרים. אם זה על הימין... אז זה סטירה. ואם זה על המתנחלים, תגיד שוב. אז זה סטירה. ואם זה על החרדים... סטירה. אבל אם זה על המוסלמים... לא סטירה. זה פוגע ברגשותם. לא, זה קריקטורה וזאת סטירה,
אבל זה נמצא בתוך... אבל עם כוכבית. רגע, שנייה. ועדיין מפרסמים אותה. על פי חוק זה מותר. ואז אנשים נרצחים. לא, אז... ואז אנשים נרצחים ממשים. רגע, בוא נחריג את זה רגע. שנייה. את מה, את הרציחות? כן, אני אסביר למה. בבקשה. הרצח שהיה בניס הוא לא האחרון, וכולם יודעים את זה. לא האחרון. מה פתאום? הוא לא האחרון, וכולם יודעים את זה. רגע. יש היום 6-7 מיליון מוסלמים בצרפת. חלק כל כך קטן מהם, הסלפיסטים, הם הקיצוניים. דווקא שלושה דורות אחורה, המוסלמים שהגיעו, ואלה המוסלמים הוותיקים, זה נורא מעניין מה שאת אומרת. נטמעו בצרפת. אני לא בטוח שזה נכון מה שאת אומרת. הבאתם אותי לפה כדי להגיד את משהו... אבל חלק מהדמוקרטיה... יש סיבה שאני יושבת פה. אמא שלי מתוניס. נו. ואנחנו אמונים על הדמוקרטיה הצרפתית. חלק מהדמוקרטיה הצרפתית זה לנהל דיון. למשל, כשאת אומרת שרק סלפיסטים הם קיצוניים, אני ישר עולה בדמותו של בן לאדן, שהיה מיליארדר, הוא היה מאוד קיצוני, לומר שהאלימות באסלאם בא רק מהקיצוניים או מהעניים, לדעתי עובדתית זה לא נכון. תראה, מי שהיום מציס את אותם צעירים שלא נטמעו בצרפת, כמו סביהם והוריהם, הם אותם קיצונים ג'יהאדיסטים, שבאים ולמעשה מגרים אותם לעשות את אותן רציחות. ועריפת ראשים. ועריפת ראשים. הם אלה שעושים את זה. עכשיו, זה כמובן ימשיך, כי כמו שאמרתי, מקרון יכול לפזר עוד ועוד אנשי צבא ואנשי משטרה, ולנסות להגן. אבל מה יהיה? זה קצת כמו הקורונה, אף אחד לא יודע. את נשמעת מאוד רחמנית אליהם, אני חייב להגיד לך. על מי אני רחמנית? למקרון לא. נשמעת רחמנית? לא, את כאילו... למוסלמים בצרפת? את כאילו מבינה, אני לא אגיד שאת אמפתית חלילה, אבל את... אני לא מבינה כלום, אני נותנת לך ניתוח קר ומחושב של המצב. האם יהיה טוב? לא, לא יהיה טוב. האם הנשיא מקרון ישנה את מדיניותו? אין לו מה לעשות. בוא נניח, אתה עכשיו יועץ של מקרון. לא, אני לא הייתי משנה. אני לא הייתי משנה. אבל מי שרוצה ללכת עם עצמו, יכול להגיד, חברים, אנחנו נתחשב בכבודו של הנביא. תראה. למשל רסניק, תדעי לך, הוא מאוד מתחשב בכבודו של הנביא. תגיד, לא עדיף להתחשב בכבודו של הנביא? הנביא? גם הנשיא, אבל הנביא, כדי שלא יערפו ראשים, זה לא עדיף? אז זה מה ש... זה לא שיח שעולה בצרפת, אני יודעת... אתמול, אמר את זה הארכיבישוף של טולוז. אמר את זה. בא ואמר, לא צריך להגזים, הם מבינים את זה, לא צריך ככה בפנים לבוא ו... מה זאת אומרת, אתה אומר שלא היית משנה? מה לא היית משנה? אני חושב שהנשיא מקרון צודק. אני חושב שאסור לתת לקבוצה אלימה לקבוע על מה מותר לצחוק ועל מה לא. ואם זה לא מוצא חן ביניהם, מתחילים לערוף ראשים. אבל הרגע באת בטענות שצחוקים על המתנחלים או על הימין. אני אמרתי שאצלנו כן עושים את זה, אבל אצלנו, כשעושים את זה לימין זה אומנות, אבל יש מגזרים שאסור לעשות להם את זה, כי זה פגיעה בדמוקרטיה. אני פשוט אומר שזה לא אותו הדבר. אתה מדבר על הצביעות, נכון? נכון. אבל דוקטור מאגז, פשוט היית מצוינת. ממש השכלת אותנו. אני שמחה לשמוע, תודה רבה. במיוחד את... ששומר על כבודו של הנביא. אבל אותך לא. לא, אותי גם. גם אני שומר על כבודו של הנביא, שתדעי. אני חושב שכולנו נשמור על כבודו של הנביא, כי אנחנו בעד נביאים. אני שומרת על כבודם של כולם. אני שומר על כבודם של כולם. תודה. תודה לכם. אתה לא אמרת. אני לא אמרתי, כן. אנחנו נצא לפרנסה, ואז נראה אם גם אם הוא שומר על כבודם של כולם. אל תלכו לשום מקום, נעשה פה רק יותר ויותר מעניין. פרסומות. חזרתם עלינו כאן לכיכר התרבות, ואם כבר דיברנו על תרבות, נתעסק טיפה בתרבות. לקחת את המיקרופון, ערב טוב לריקה ון לואן רזל. ערב טוב, שמעון. קליפ חדש, שזה סוג של עבודה משותפת יחד עם אחיך המוכשר יונתן. נכון. אולי את רוצה לספר לנו כמה מילים על הקליפ הזה? כן, אז... ואולי נראה אותו תוך כדי, אם מוסי בטובה תאויל, לשים אותו. לשים אותו, כן. זה נחמד מצידך, מוסי. אני מפנה לזה. שנייה, מוסי אומרת להפנות לזה. אני מפנה לקליפ. הפניתי. כן. הייתה הפניה? כן. פעימות הלב מלמדות את העובר על הכאב. כל מה שרצה לומר בישון אדם נדם. הלב מלמדות את העובר
מה אנחנו, אנחנו רואים פה את מדבר יהודה בעצם? ואנחנו רואים פה איזה תינוקת. אז זהו, מה זה, יש לך ילדה חדשה? זו הנכדה שלי. הנכדה? את סבתא כבר? אתה מאמין? מדהים, האמת מדהים. אני לא נראית. יפה. סתם. אז ברוך השם, זכיתי בשלוש נכדות, וגם הבת שלי שם בקליפ. שלושה דורות בקליפ. שלושה דורות בקליפ, שזה היה מאוד מרגש גם לעשות את זה. הייתי קורא לשיר הזה, שלושה דורות בקליפ. טוב שלא שאלתי אותך. סתם, פעם הבאה אני אשאל כאלה לפני. בכל מקרה, השיר היה ממש כיף, כי אתה יודע שפעם שהיינו קטנים, היינו להקה, היינו מגנים ביחד ושרים. את והאחים שלך ביחד, כן. ועכשיו זה איזשהו קצת קאמבק, לא בדיוק, אבל לעבוד עם יונתן עוד פעם על שיר, שהיה לו איזה שיר... זה בגלל הזמן מתפנה בגלל הקורונה? אתם יותר מוצאים שיתופי פעולה? לא יכולה להגיד שזה דווקא היה שקשור לקורונה, אבל אפשר קשר, היום הכל מקשרים איכשהו לקורונה, אבל בכל מקרה זה היה ממש כיף ומדהים לעבוד עם יונתן, שהוא בעיניי גאון, ותראה, אין מה לעשות, קורונה, אנחנו ממשיכים ליצור וממשיכים לעשות מוזיקה, אנחנו לא יכולים להפסיק, אמנם האומנים, אתה יודע, מצב שלהם לא הכי... את מופיעה בזום, מופיעה בכלל? עולה על גגות בנחלאות? בדיוק, וואי, זה אחלה טרנד. זה יכול להיות, קחי, אגב, רוצה 10%. ברור, שימי לב. שם תלב לרעיון? הופעות על הגגות בנחלאות. הכסף כבר הוא עבר לחשבון שלך, אגב. בדיוק. שם. אבל בכל מקרה, אני עושה הופעות בוטיק בגינות של אנשים, שזה היה ממש אחלה, לפני הסגר האחרון. אוקיי. עשיתי הרבה הופעות ככה בתוך גינות של אנשים. זה אחלה, דווקא זה היה אחלה קונספט, כי אתה גם מכיר את האנשים יותר מקרוב, זה מופע ממש שהוא כבר גם משהו ממש מחבר. וזהו, ועכשיו אני עושה, כן, הרבה זומים, ומקווה להמשיך לעשות הופעות בוטיק, או שבכלל... ומה ההמשך? צפוי שיתוף פעולה יותר נרחב עם יונתן וקומבני? ראיתם פעם להקה, כמו שאמרת, ביחד? היינו להקה פעם, תראה מה זה. ראית אותי איזה דיסקו לכם ביחד שוב? יש מצב, יש מצב, חושבים על זה. לא. אגב, קראתי זרעון עם מיכה לא. שיטריץ' שעושה הופעות בחצרות. כן. והוא אומר, זה כיף, מצד שני זה לא כל כך פשוט. פתאום מישהו בא, מתחיל לאכול לידך מרק. לא, אני אגיד לך מה היה הכי קשה. פתאום, אתה יודע... הכי קשה, שימון, זה על עם המסכות. הם עומדים לך, כאילו, יושבים כל... אנחנו בחוץ. יושבים עם המסכה, כאילו, כל ההופעה. אתה לא יכול לראות מה הם... הבאה, פנים, כאילו, של אנשים. פנים, לא יודעים, הם נהנים. איך את לא עושה את זה? איך את לא שומרת שזה יהיה הופעה ולא קומזית סביב מדורה? איך אני עושה הופעה? שזה יהיה הופעה יותר. כי אני מדברת הרבה, אני מספרת סיפורים, מספרת על החיים שלי, אני מספרת, אני נותנת השראה כאילו לצאת, לעשות את החלום שלך. החיים מעניינים אגב? כן, לא מספרת הכל, יש קטעים שהם יותר מעניינים, אבל... את יכולה לספר למשל שאת מזל לצניים. לילדים שלי, 8 ילדים. והיה לך יום הולדת לא מזמן. נכון, היה לי יום הולדת לפני שבועיים. אגב, אחים שלי באו למסיבת יום הולדת, והיה לנו ג'ם סשן מטורף, שזה היה ממש מדהימים, וריקה ונואל, לדעתי, הכי מוכשרת שם, ריקה ונואל, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. תודה לך. ערן ובועז, ערב טוב, מה הכנתם לנו עכשיו? אתה לא יודע מה הכנו לך. תוכנית קדושה מאוד. מה זה העניין עם האסטרולוגיה הזאת, שמעון? איזה, מה קרה שם? תשים לב, בבחירות שעברו, טראמפ הוא מזל תאומים. וקלינטון עם מזל הקרב, אגב, כמו בועז גולן. כן. תאומים והקרב זה הניגודים כמעט הכי גדולים. אולי זה חלק מהעניין הניצוצות של הקרבות שם. עכשיו זה שוב, תאומים טראמפ מול הקרב, הפעם ביידן, הוא 20 בנובמבר. הוא מזל הקרב גם. קודם כל, תודה שאתה מברך אותי עם כל הקרבים האלה. צריך להחליף את המזל. תגיד, רון חולדאי כבר עושה חוני המעגל כדי שתברח משם עם הגשם? אני אגיד לך את האמת, הגשם ירד פה מסביב, עלינו בנס, אתם לא מאמינים. מילה, הגשם שוטר. טיפה לו. טיפה לו, מילה לו, כמו שרן אומר לי. אבל אתה יודע... כל הכבוד לרן, כל השידור, אני ראיתי, רן לא הוריד את המסכה.
איזה צדיק, איזה נזעק. כל הכבוד, ככה צריך להיות. אני חייב לדבר. מה שאתה צריך, אתה צריך מסכה כל הזמן, בעיניי. גם שהייתי זמם כזה, שכאילו, אתה יודע, יש לו של טראמפ, יש לו של טראמפ, הוא צריך לשים, כן. כן. טוב. יאללה חברים, ערב טוב, שיהיה לכם בהצלחה, קחו את השידור.